שבוע טוב. נמשיך היום רק בהלכות, עד היום בהלכות סוכה, רק להשלים את אותה נקודה של מעמיד, שזה דבר שצריך ללמוד. אז א', משנה ברורה רק בכמה וכמה מקומות כותב, מותר להעמיד ב... כתבו כמה אחרונים לדינה, דלכתחילה יש להיזהר שלו להעמיד הסכך בדבר המקבל טומאה. אכן בדיעבד או שאין לו שכך דברים, מותר להעמיד בדבר המקבל טומאה, כמו בסוף סימן תפריש למד. אז שם למדנו כבר על סומך סוכתו על קרי המיטה, אבל יש פה שער הציון, כותב פה שער הציון. האם בבית יוסף, שביא בשם תרומת הדשן להכריח, גם דעת הריף, כן, שמותר להעמיד בדבר המקבל טומאה, ודעת הראש, שביא מירושלמי וכו', ולעניות דעתי, זה באמת קשה, אחרי הר"ן והריטב"א מחמירים בדבר הזה. אחרי בינותי בספרים, שער הציון כותב, בינותי בספרים, זה בסימן תפריש למד, בסעיף קטן סמך בשער הציון, בסוף, סוף, שער, סוף, סעיף, סוף תפריש למד. בינותי בספרים, ראיתי שרבים הם המקילים בפרט זה, שפסקו כחכמים, כלומר כחכמים ולא כרבי יהודה במשנה, הלוא הם הארץ גאות. והוא מביא את דבריו, והרמב״ם בפירוש המשנה, שהעתיק הטעם על לימוד רבי יהודה, ואין הלכה כרבי יהודה, כלומר הלכה כחכמים, אז ממילא מותר, והרזה, ורבנו ישעיהו, ורבי שיבולי הלקט, כולם כתבו בעת יד הלכה כחכמים, וממילא מובן, דיין חוששים למה שמעמיד על דבר המקבל טומאה, וגם הר"ן, שמחמיר רק מדרבנן באלמה, עיין שם, ובוודאי יש לסמוך על דעת המקלים בזה. אכן, לכתחילה נכון להיזהר בזה, לצאת כל הדעות. זאת אומרת, המשנה ברורה, הוא לשיטתו. תמיד אם יש דעה מחמירה אז עדיף לשמור על הדעה מחמירה, אבל מצד הדין לדעת שאפשר. זאת אומרת, עכשיו אם נראה הלכה למעשה, סוכה לנצח, דיברנו, אני חושב שעוד לא פירטנו לגמרי, אתה אדוני אלוהינו, אני חושב שהכל נהיה בדבר. סוכה לנצח לכאורה זה מעמיד בדבר המקבל טומאה, אולי לפני כן, לא, הרי האמירה היא לא להעמיד בדבר המקבל טומאה, להעמיד בדבר הפסול לסכך, זה הנקודה, להעמיד בדבר הפסול לסכך. אז שואל הר"ן, איך מעמידים על קיר אבנים, אומר פה אביי רייטא, מביא את דבריו, זה לא שכיח שיסכך בהם. לא שכיח שיסכך בקיר אבנים. זה מותר אם יש חדר בלי תקרה, מעמידים על קירות הבית, זה לא בעיה, למרות שהבלוקים בוודאי פסולים מלשמש כסכך. אז זאת אומרת, אנחנו נדבר לא על הסכך המקבל טומאה, אלא סכך פסול. השאלה, אז בסוכה לנצח, אם כן, אם סומכים על השיטות האלה, על השיטות שאפשר להעמיד בדבר המקבל טומאה, אפשר לסמוך ישירות על הברזלים. אבל אם מישהו חושש, כמו שהמשנה ברורה אומר, איך פותרים את בעיית המעמיד? הגדרת מעמיד, הדבר האחרון ששמנו אותו לפני הסכך, ואם ניטול אותו, הסכך ייפול. הדבר האחרון ששמנו אותו, ואם ניטול אותו, הסכך ייפול. אז למשל, אם לוקחים, אם יש לנו פה סוכה לנצח, ומצפים את הברזלים בקרש, זה אמנם הדבר האחרון שזה, אבל אם ניקח את הקרש, הסכך לא ייפול, כי הוא יסמך על הברזלים. אז זה לא הדרך לפעול, אלא מה כן? הדרך היא לעשות, להעביר קרש באמצע הסוכה בגג, ולהניח את הסכך, על הקרש משני צדדיו. יכול להיות שאמרנו את זה, אני לא זוכר אם דיברנו על כך או לא, אבל בכל אופן, זה השיטה, ההגדרה, נחזור על ההגדרה. הדבר האחרון ששמנו אותו לפני הסכך, ושאם ניטול אותו, הסכך ייפול. אז את כל הסוכה לנצח, אפשר לומר, ניטול את הסוכה לנצח, הסכך ייפול, נכון, אבל זה לא הדבר האחרון שמעמיד את הסכך, כי שמנו את הקרש, שהקרש הוא המעמיד את הסכך, ואז אנחנו מעמידים בדבר הכל טובה. נקודה נוספת, מעמיד ומעמיד. השולחן ערוך אומר לחבר קלונסאות הסוכה במסמרות של ברזל או לקושרם בבלעות שהם מקבלים טומאה, אין קפידה. זאת אומרת, זה נקרא מעמיד דמעמיד למעשה. מה זה מעמיד דמעמיד? מעמיד להלכה למעשה. אם אנחנו רוצים, למשל, לשים קרש, סוכה לנצח, לשים קרש באמצע. יפה, אבל הקרש הזה הוא זז וזה. קושרים אותו באזיקונים או בחבל, או אפילו תוקעים אותו בברגים, בבורג לסוכה לנצח. הבורג
הוא מעמיד דמעמיד, הקרש הוא המעמיד, והבורג הוא המעמיד דמעמיד, הבורג, או הזיקים, הזיקונים. כל אלה זה מעמיד דמעמיד, ומעמיד דמעמיד לכולי אלמה מותר. לכן, למשל, אם אדם חושש שהשכר שלו יעוף, ורוצה, ושם קרשים מעל השכר, שם קרשים ארוכים וכבדים, אבל גם הרוח יכולה להעיף גם את הקרשים הכבדים האלה. אז מה עושים? קושרים את שמים קרש מעל הסכך, ושוב בקצוות קושרים אותו והזיקונים רותמים אותו לסוכה. באופן כזה הזיקון הוא מעמיד ומעמיד, הקרש העליון הוא מעמיד, כי הוא משומר שהסוכה, הסכך לא יעוף, אבל הזיקון הוא מעמיד ומעמיד, אז או לפני או מתחת לסכך או מעל הסכך, מעמיד ומעמיד מותר, זה על ההגדרות. וכך, שוב, גם אם אנחנו חוששים למעמיד, לאיסור מעמיד, בכל אופן מעמיד ומעמיד ודאי מותר. טוב, שווי שיקים קראנו בפרשת שבוע, להעמיד את התורה. רמב"ן אומר, מרים את התורה ומעמיד את התורה. אז אנחנו עכשיו נעמיד את התורה בדבר שאיננו מקבל טומאה, אלא בקדושה. בוקר טוב, שבוע טוב.